אתה רואה את הפוסקים שהם דנים בדברים, הם צריכים לדעת דקויות שבדקויות שבכל עניין וכל דבר, הם מבינים איך כל דבר עובד וכל דבר. אנשים אומרים, תגיד לי, מה ההלכה מבינה בזה? יש משהו שההלכה לא מדברת ודנה בו ולא חופרת בו מתחת לאדמה, איך הוא בנוי ואיך הוא עובד, ואם זה מותר ואם זה אסור מבחינת שבת, מבחינת הלכה כזאת או הלכה אחרת, מבחינת רפואה, איפה שלא תסתכל, ההלכה נוגעת בכל דבר. כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. תדע לך, רק על זה הגויים יגידו, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. גויים לא מתרשמים מהיהודים מדברים אחרים, תדעו לכם. היצירה הכי גדולה בעולם של עם ישראל, זה חוכמת התורה שלנו. זהו זה. כל גוי בתוך בסתר ליבו יודע. זה העם, זה עם הספר. אנחנו נקראים עם הספר. היום רבותיי, מה בני אדם עושים? בזבזים את הזמן שלהם לריק ולבהלה. כמעט לא יימצא אנשים כל כך שבקיאים בספר. לא פותחים. תסכים בשטויות, מעברים את הזמן שלהם בבלבולי מוח, באבלים שאין בהם לא מועילים ואין בהם ממש. ולכו אחרי האבל ויהבה לו. אדם שילמד תורה, יראה איך נעשה לאט לאט כמעיין המתגבר וכנער שאינו פוסק. מגלים לו רזי תורה, אומר רבי מאיר, כל הלומד תורה לשמה, פרק שישי. מה אומר שם רבי מאיר בפרקי אבות? מה אדם זוכה על ידי התורה? כמה התורה ממלאה את האדם, מבית ומחוץ, ממלאה אותו, מבית ומחוץ. אתה קם מהספר, חוץ מזה שאתה, כל חוכמה אחרת שאתה לומד, למשל, קחו דוגמה הכי פשוטה בעולם. אני אתן לאדם עכשיו ללמוד, לקרוא חוכמה סינית. וזה כתוב בסינית. נגיד שאתה יודע לקרוא סינית, אבל אתה לא מבין כלום. כמה זמן אתה מסוגל לקרוא את זה? יותר מחצי דקה אתה תתפוצץ. רבותיי, קחו דבר פשוט. תן לבן אדם לקרוא בספר הזוהר, הוא לא מבין מילה, הוא שובר את השיניים גם עד שהוא הוציא מילה. הוא יכול לקרוא דף אחרי דף אחרי דף והוא מרגיש סיפוק ומילוי. מישהו יכול להסביר לי את ההיגיון שבעניין? אנשים יכולים לקרוא ספר תהילים, גם שם הם לא מבינים שום דבר. לא מבינים כלום. מישהו מבין מה כתוב בספר תהילים? Yeah, אתה מבין מילים, אבל תכלס, להבין מה בפנים? יכול לקרוא ולקרוא ולקרוא ולקרוא. פילי פלאות. נחשפה וגם קלטה נפשי. אבל זה משהו בתוך הפנימיות שלך. זה הנשמה מבקשת את שאלה.